ערב טוב, צופות וצופים, כאמור היום, אנחנו בתוך ג' אלול, ו-87 שנה לפטירתו של הצדיק הגדול, היה זצ"ל, ולכן אני שמח לארח כאן הערב את הרב אורי שרקי, יושב ראש ברית עולם, רם במכון מאיר. שלום אדוני, שלום הרב. שלום וברכה, ערב טוב. כיוון שזה טלוויזיה, אני אחסוך מאיתנו, אם תרשה לי לא לדבר בגוף שלישי אל הרב. לא, אנחנו מכירים הרבה שנים, ואני באמת שמח שאתה כאן. הרב שרקי, אמרתי את זה, רוב הציבור הישראלי, אם מכיר, שומע הרב קוק וכולי, רובם אפילו לא ידעו להתאים פרצוף, תמונה לדמות. ובכל זאת, נניח, היית נכנס היום לארצות, עזוב בספר תיכון, באוניברסיטה, תלמידי בי-איי כללי, או בצבא, קורס קצינים. מה אתה אומר להם? מהו הרב קוק? מה, אתה יודע, בסוד הצמצום. אתה יודע, אני הייתי משתמש במשפט של יוסף בן שלמה, שאמר שלציונות החילונית יש רק פילוסוף אחד, הרב קוק. ואפשר לומר שהלכי הרוח של מדינת ישראל, החברה שבה אנחנו חיים, מושפעים, לא באופן מודע, לא תמיד מכירים את הציטוטים, אבל מושפעים מדמותו של הרב קוק, מהגותו. ואני אומר שבלי הרב קוק היה נוצר קרע בלתי ניתן לאיחוי בתוך החברה הישראלית. אתה חייב לתת לי דוגמאות קונקרטיות, כי אני ידע, אני רוצה... מאוד. הציונות של הרב קוק לא הייתה ציונות מזדמנת או אופורטוניסטית. היא הייתה תיאולוגית. כלומר, עבורו הציונות החילונית היא תנועת התשובה הגדולה בהיסטוריה. כלומר, אנחנו נמצאים בתוך תוכנית, אפשר לומר, מטה-היסטורית, שבתוכה גם הציונות החילונית משתלבת ומקבלת משמעות. זה ההיסטוריוציזם שלו. בוודאי. התפיסה שלו, שהזכרתי את הייגל, אבל בסדר, אבל איך זה מתבטא, איך זה מתבטא ביומיום שלנו? כשאתה אומר לי, הרב קוק נוכח בחיינו בעצם, ולא הרב צבי יהודה, הרב קוק, הראייה, נוכח בחיינו... אין שום ספק, הרי המשפט המחץ של תורתו של הרב קוק מבחינה חברתית, זה הצדיקים הטהורים אינם קובלים על הרשעה, אלא מוסיפים צדק. אינם קובלים על הכפירה, אלא מוסיפים אמונה. אינם קובלים על הבערות, אלא מוסיפים חוכמה. כלומר, מעט מן האור דוחה הרבה מן החושך. העמדה הזאת איננה עמדה סובלנית כלפי כל דעה, מכילה כל דעה, אלא נותנת משמעות לכל התהליכים שבתוכם אנחנו נמצאים. כשאתה רואה גם תופעה שאתה חושב אותה לשלילית, שאתה חולק עליה, הרב קוק שואל את עצמו, כן, אבל מה מסתתר שם? מה ריבונו של עולם רוצה ללמד? אבל הרב, אני יודע, אנחנו... אבל הרב קוק, אבל היה לו התבטאויות קשות, כלומר, אם אנחנו מסתכלים, אני קורא מתוך ספרו, יש לי, היום מישהו הוציא, כתב הזה, מאור, וצריך להגיד, הדבר מביא דבר בשם אומרו, הביא דברים של הרב איתם אנקין, השם יקום דמו, שהביא את הציטוטים הקשים של הרב קוק, נגיד, נגד פגיעה בכשרות בארץ ישראל. כן, דברים תמיד. שהוא אומר, אתה רואה, הוא נלחה, אתה יכול לבוא להגיד, יש רגעים שהוא נשמע כקנאי, כן, אבל שאלה מהגישה. אוקיי. כלומר, כשאתה, נגיד, מחנך את הילד שלך, אז לפעמים אתה מדבר איתו בצורה קצת קשה, לפעמים מעניש אותו. השאלה היא, מהו הלך הרוח הכללי שלך? אתה אוהב אותו או לא? ואני חושב שמה שהרב קוק שידר, זה שדר של אהבה. גם כשהוא אמר דברים קשים, גם דברי תוכחה, הם נבעו מתוך תפיסה של אהבה. אהבה, לא אהבה רגשית, אהבה בעלת אופי, הייתי אומר, אידיאולוגי אפילו. זאת אומרת, הוא הבין שכל התהליכים שמתרחשים בעידן המודרני, בעולם כולו, כן. וגם בעם ישראל, הם בעלי משמעות, ולכן היה לו גם רוגע פנימי, גם בשעה שהוא הטיח דברים קשים. כן, דברים קשים מאוד, אנחנו רואים גם, היום קצת התעסקתי, קצת קראתי על העניינים, בחזרה, לרענן את זיכרוני בעניינים ההיסטוריים. אמרתי, אני אינני מומחה בתורתו של הרב קוק ולא מתיימר, ואני יודע שתורת האצילות הקבלית שלו היא גדולה ועצומה, ואין לי יד ברגל בה, אז אני לא מעז לדבר. אבל באירועים ההיסטוריים אנחנו רואים אותו מצטייצב בתרפת, יחד עם הביתרים, אנחנו רואים אותו יוצא בצורה, הוא קורא לחלק מחילולי השבת של, ביישובים החדשים וכו', הוא משווה את זה, הוא אומר, זה האיסבקציה, זה הארגון הסתר של המשטר הקומוניסטי חודר לכאן. כאילו הוא מזהה איזה משהו, הוא מוכן להתעמת למען תורתו. זה לא רק אהבה. אבל שים לב באיזה סגנון הדברים נאמרים. אחים יקרים, אהובים. הנפש האומה סובלת מחילול השבת הנורא. כלומר, צריך להבין גם את ההיקף הכללי.
זה אפשר תמיד, אתה יודע, לקחת איזושהי נקודה באיזושהי ציור, להבליט אותה, ולומר זה כל מה שיש בציור. לא, אני שאלתי, כי למה אני טועה? אני לא אומר שלא, ברור שהוא נתפס גם בעיני... תראה, יש גם דברים שהם, אתה יודע, לא מדויקים. להגיד, עם הנצח אינו מפחד, זה לא, הרב קוק לא אמר את המשפט הזה, זה יוחס לו, זאת אומרת, הרבה פעמים... טוב מאוד, לא ייתכן גם שהוא יאמר משפט כזה, כי עם הנצח לצערנו לא מפחד מדרך ארוכה, אנחנו לא רוצים להגשים. אם היית צריך למקם אותו, אתה יודע, עכשיו יש את הדיון הזה, שוחחתי גם עם זה בדיוק עם ראש הממשלה לשעבר שבוע, בשבוע שעבר, על העניין של הציונות המעשית מול הציונות המדינית, התפיסה. כלומר, הרי בשנות ה-20 עדיין אין אמירה ברורה של היישוב בארץ ישראל שמונג על ידי מפלגות הפועלים שברצון למדינה יהודית וכו'. אצל הרב קוק ברור לחלוטין שהוא היה מעוניין בריבונות יהודית בארץ ישראל. הוא ראה בזה הגשמה של אחת המצוות הגדולות שבתורה, שתהיה הארץ הזאת בידינו ולא ביד אומה אחרת. ובגלל זה למשל בשמיטה הוא מהלך נועז, נכון? בתוך העולם שהוא חי בתוכו. כן, כן, אם כי הוא לא היה הראשון שעשה את היתר המכירה של האדמות, אבל הוא חיזק אותו, כי הוא ראה בזה... הוא הרב הראשי. כן, גם ראה בזה גם צורך אסטרטגי של אחיזת עם ישראל בארץ, שלא יחרב היישוב. צריך לזכור שבאותם הימים, אם היו שומרים את השמיטה כלשונה, היישוב לא היה מחזיק מעמד. עכשיו, וזו השאלה, ואני לא רוצה ללכת לאנכרוניזם של מה הוא היה אומר, אתה יודע, כי תמיד עושים, זה כל כך מגוחך הרבה פעמים. אני חושב שאדם גדול, כן. זה אדם שאתה לא יודע מה הוא היה אומר בסיטואציה חדשה. אוקיי. הוא היה מפתיע. אבל בעניין הדתי, אוקיי? בעניין הדתי אני שואל את הצעיר, ראיתי מה הוא אמר על עולי תימן, הוא שמח שהם באים, הוא אמר בני תורה מגיעים, וזה חשוב לו. בעניין הדתי, מה הוא היה אומר? הוא היה מקבל את הסטטוס קוו, הוא היה רוצה יותר, כי בפרסיה היהודית ברור שהוא לא מוכן, בזמנו לא היה מוכן להיכנע. תראה, הדברים היו בשלבי התגבשות. לא, הדברים היו בשלבי התגבשות. אתה רואה למשל הפנייה המדהימה של הרב קוק אל הנציב העליון, הרברט סמואל, שהוא מבקש ממנו שהמנדט יקנוס את מחללי השבת בפרסיה. זה דבר שפשוט לא היה עולה לדעת בימינו. כן. כלומר, הדברים היו בהתהוות, בבירור, עד כמה אפשר לומר, לחקוק חוקים, עד כמה אפשר לכפות או לא לכפות. ברור שהדברים האלה הם בניסיות יהיה. אני חושב שגם בחברה של ימינו זה אותו הדבר. אתה חושב שהציבור שלנו, לא, הציבור הדתי לא באמת מכיר את הרב קוק? יכול להיות שאנחנו, אני באמת שואל את זה, כי אני מבין כמה חוסר ידע יש לי בדמותו, ובאמת, ואני שומע על תורת הציבור שלו. בוא נסביר לך, נקודה שאולי נשכחה קצת בציבור הדתי-לאומי. כן. שיש קוראים לו הציבור שלנו, כלומר, מה שאני מכנה, האידיאולוגיה השלנויסטית. כן. אחד הדברים ששכחו זה שהרב קוק סבר שהיהדות היא רלוונטית לעולם. כלומר, זה לא רק שצריך לשמר את הלכי הרוח וההווי היהודי בתוך החומות שלו, אולי אפילו לגרום להרבה יהודים לחזור בתשובה. זה משהו הרבה יותר עמוק. הרב ראה ביהדות ובפרט בציונות, איזשהו שיח חדש שעתיד לשנות את העולם כולו. כלומר, יש לעם ישראל שליחות אוניברסלית בזה שהוא חזר לארץ. והשליחות האוניברסלית הזאת מערבת גם בין היתר את בריטניה. כפי שהוא אמר, אני לא מודה לבריטניה על זה שהם עשו את הצהרת בלפור, אני מברך אותם על זה שהם קיימו את תפקידם. כן? אני חושב שהנקודה הזאת שפה נוצרת איזושהי תרבות שמתוכה תצמח בשורה שתשנה את ערכי החיים בעולם כולו, אני חושב שזה נקודה שאולי לפעמים קצת נשכחת. אני מזכיר לי את מה שהוא אומר להסתדרות הציונית בשנות ה-20, הם מוציאים את המילה, הציונות אין לה קשר עם דת, וזה כן. זה מכעיס אותו מאוד, הוא גם כועס על המזרחי, על רבני המזרחי וכולי, שהם לא יוצאים. הדרישה היא בעצם, אבל הדרישה הוא... איננה קלריקלית. הדרישה של הרב קוק היא דרישה שאתם תתמודדו עם השאלה התרבותית. כלומר, לא תיתכן דחייה לאומית שאיננה כוללת בתוכה גם דחייה תרבותית. עכשיו, יש לנו ויכוח, מהי התרבות הזאת? אבל את זה צריך לשים על השולחן. כן, אתה יודע מה שהוא כתב לבית ספר בצלל בנושא האומנות. הוא אמר, אתם לא יכולים להתעלם. כלומר, אדרבה, מזה שאתם רוצים דחייה תרבותית, זה סימן שזו דחייה אמיתית, דחייה אותנטית, שבעצם משיבה לחיים
איזושהי... אם הוא היה רואה את בצלאל היום, אני לא חושב שהוא היה מרגיש את האותנטיות של היצירה העברית, הוא היה רואה הרבה, אתה יודע, וזה גם שאלה. זה בדיוק הטעות. זה הטעות, אוקיי. הטעות היא לחשוב שהרב קוק מודד את הדברים לפי ההופעה החיצונית השטחית שלהם. הוא תמיד מסתכל על התוך הנולד. אבל זה אתה אומר, אבל זה נורא מסוכן. אני אסביר לך למה, כי אני בכבוד רב אומר את זה הרב. אבל לפעמים אנחנו הרי לא יודעים את דעתו. אז אתה נותן פה פרשנות, היית אומר, אז הרב קוק היה אומר ככה וככה. אולי הרב קוק היה אומר... אמרתי מה הוא היה. אוי ואבוי לי, תראה את המדינה הזאת. שר היום רוצה שישחטו חזירים בכל הארץ. אתה יודע שבזמנו אמרו לרב צבי יהודה קוק, בנו של הרב קוק, תראה, אבא שלך דיבר בדור שהוא היה הרבה יותר מתוקן. עכשיו הכל התקלקל, הכל רע. אז הרב ציודה אומר, אני חייתי אז, אז היה יותר גרוע. אז אנחנו מתקדמים? ודאי, הרב קוק היה אומר, הוא אומר, זה הולך לפי התוכנית, לפי ההיסטוריציזם שלו, זאת אומרת, אנחנו מגיעים כבר לסינתזה? אני אגיד משהו, אתה מכיר את המחלה שלי, אני אופטימיסט כרוני. כן. כן, ואני חושב שגם מצבי משברים הם מצבי הזדמנות. כלומר, כשאתה רואה משהו שכואב לך, איזה קלקול עצום שאתה רואה בחברה. אתה שואל את עצמך, למה הכוחות האלה עולים? למה הכוחות האפלים עולים? כנראה שיש שם איזושהי תביעה פנימית. אז אנחנו כן באיזשהו מקום של מבחן זהו. תראה, אנחנו כבר, אנחנו יודע, אנחנו לפותים בקרב... הרב קוק תמיד הביא את דברי הזוהר, שכדי להיכנס לישיבה של המשיח ברקיע, צריך לדעת להפוך מר למתוק, וחושך לאור. אם אתה לא מסוגל לראות בתוך המרירות את המתיקות, אתה לא מסוגל לראות בתוך החושך את האור, אתה לא יכול להיכנס לישיבה. זה המגיד ממזרית שהיה חסיד, והרב קוק היה מתנגד, אמר שכשם שהשמן גנוז בתוך הזה, ככה תשובה גנוזה בתוך החטא. אז הכל זה בעצם, זה רעיון של עוד לפני אפילו. כן, אבל זה שייך לפרט. החידוש של הרב קוק זה שזה נכון בתהליכים הכלליים שאנחנו עוברים. אז אני רוצה לקחת איתך איזה פינה, אני לא אקח אותך לפוליטיקה עכשיו, כאילו באיזשהו מקום... אתה יכול לנסות. אתה רוצה שאני אנסה? אתה חושב שהרב קוק היה רואה את הניסיון שעמדנו בו השנה, את הדברים שהתרחשו, והיה אומר, אלה ילדיי, אלה בניי, אני מבסוט ממה שקרה כאן? אני אסביר לך משהו. הוא היה רואה את סיפור ששר בממשלה אומר, אני רוצה להכניס חמץ לבתי חולים. בוא ננסה להבין קצת את נקודת המבט של הרב קוק על המציאות. מה שנקרא הקודש העליון. הקודש העליון זה לא דתיות. הקודש העליון זה מה, זה התשתית שרואה את היסוד של כל התנועות שיש באומה. אתה מכיר את החלוקה לשלושה זרמים, הקודש, האומה והאדם. בעצם כל זרם מתנגד לשני, כדי לשמור על הייחודיות שלו. ולכן אומר הרב קוק, צריך להכיר גם בערך של הצד השלילי שבצד השני. הוא בא להגן על עצמו, הוא בא לשמור על עצמו, ולכן הוא קצת מגזים, לכן הוא אומר גם שטויות. גם ילדים, יש שלב שבו הם אומרים לא. אתה רוצה סוכריה? לא. אתה רוצה לא סוכריה? גם לא. זאת אומרת, זה חלק מהתהליך ההתבגרות של האומה. אתה יודע, בזמנו, עמוס עוז אמר, הרב קוק חושב שאני חלק מתהליך הגאולה. אז דע לך, הרב קוק, אני לא חלק מתהליך הגאולה שלך. דבר אחד הוא לא ידע, עמוס עוז, זה שגם הסירוב שלו להיות חלק מתהליך הגאולה, לפי הרב קוק, גם זה חלק מתהליך הגאולה. כלומר... אבל זה, לכן אני אומר, זה שיטה שבסוף, בסוף אתה יכול תמיד למצוא את ה... אני מבין, את האופטימיות, את ה... אבל... הייתי אומר, את העילוי של הכל. צריך להעלות. כלומר, אנחנו רואים הרבה שטויות שנאמרות. כן. על ידי כל הגורמים כולם בחברה, וזה לא פוסח על אף אחד. אבל השטויות האלה, הן גונזות בתוכם איזשהו מסר תתמודה. כן, פרויד היה אוהב את זה. כן. כלומר, כלומר... לא, אנחנו רואים, אבל אני אומר, למה זה מעכשיו? זה מי שהכי מוכרים את יוסף, המסר הזה. אפשר לומר, כן. בהחלט, מעשה אבות סימן לבנים. ההתגבשות של הזהות הלאומית שלנו בימי האבות, בעצם חוזרת עכשיו ומתמשת. בעזרת השם, שנדע להגיע כאילו גם לרגע של החיבוק, רב אורי שרקי. אני מאוד מודה לך שבאת. לא הכל אני מסכים איתך, אבל אני... בוודאי. ונאמר באמת שאנחנו... זה טוב שכך, כי אם אנחנו הולכים בשיטה הדיאלקטית, אחרי איך נגיע לסינתזה. בוודאי. תודה רבה שבאת לאולפנינו. ועד אחר כך, 125 שנה לקונגרס...